בסדר, אז התחלנו את ההקלטה, אנחנו בהדרכה שנושא הוא טיפול ברישומים לחוגים, כלומר, מה אנחנו עושים? אחרי שביצענו את הרישום, איך אנחנו עוקבים אחרי כל מי שרשום, אחרי גביית החובות, שינויים מרוכזים, איך אנחנו מתנהלים עם רשימת המתנה ורישומים להתנסויות, ושינויים שיש, מעבר בין חוגים ודברים כאלה ואחרים, החלת הנחות. בואו נתחיל לדבר על זה. אז דבר ראשון, אחרי שמישהו נרשם לחוג, הקמתי כאן חוג לדוגמה, חוג לטיפול בהדרכה. תמונת מצב כללית, רגע, משהו בכרטיסייה דורש את תשומת לבך. אוקיי. תמונה כללית של מה שקורה בחוג, במסך ניהול חוגים, אני יכול ללחוץ כאן על תשלומים, זה מסך שאני מאוד אוהב. אני אפתח כאן את כל העמודות, הוא מראה לי את כל מי שרשום לחוג, ומה הסטטוס במידה וחלק מהם היו משולמים, היה כתוב כאן קישור למספר קבלה, זה נותן לי תמונת מצב מה הולך שם, מבחינת השם של הבן אדם, כמה הוא אמור לשלם, ואם הוא שילם הוא לא שילם, וסך הכל. זה ברמת החוג, לי התמונה הזאת היא מאוד ברורה, אבל כמובן יש אפשרויות אחרות לצפות בזה. יש לנו גם את דוח רשומים ותשלומים המוכר והאהוב, אנחנו בוחרים חודש ספציפי, נגיד חודש 8-26, בוחר את החוג, אני מסנן, ואני רואה מה המצב, יש לי כאן שלל עמודות, עם 4 ספרות, עם כרטיס, תאריך סיום פעילות, מי ההורה המשלם, מה נקודת המחירה, מזהה חוג, קבלה, אופן התשלום וכו' וכו'. פרטים כלליים, אותו דבר כמו דוח רשומים ותשלומים, יש לי דוח שנקרא רשימת משתתפים בחוגים, שהוא עובד על אותו עיקרון, רק מחזיר לתוצאות אחרות, פחות רלוונטיות לאיך הבן אדם שילם או לא שילם, אלא יותר רלוונטיים לבן אדם יש בעיות רפואיות, או בואו נראה רגע, רשימת משתתפים בחוגים. ראיתי שיש אחד מורחב ואחד לא, מה ההבדל? מורחב זה יותר מדעת כמה שידוע לי, אבל אני פחות זה, אבל בואו רגע נסתכל ונראה. בוחר כאן חוג 8, חודש 8, וחוג לטיפול בהדרכה. ואני רואה כאן את כל העמודות בעצם, יש לי כאן אישור צילום, דואר אלקטרוני, מה האישור, מה הכתובת, כיתה, מגדר, תאריך לידה, אם יש מאפיינים בהתאמה אישית, תפסים, דברים יותר כלליים. לגבי המורחב, אז נגיד ספטמבר, קטגוריה. החוג שהקמתי לא נראה לי שייך לקטגוריה שנקראת ישראל. בואו נעשה חיפוש. שטוחה. אני מניח שזה משהו בטא, אני לא רוצה סתם להגיד לכם. אוקיי. בכל מקרה, יש עוד כל מיני דברים, יש לנו לוח בקרה, שזה בעצם כבר אנחנו נכנסים לעניין של אפשר שאלה רגע על הדוח הזה? הקודם כאילו שהראית לנו? כן, בוודאי. כאן אנחנו יכולים גם לראות אם נתונים שהזינו לנו, כמו למשל אישור לפרסום תמונות. אז כן, אז אישור פרסום תמונות זה חלק מהפרטי לקוח עצמו שנמלאים במערכת. כן. כל פעם שנרשמים לחוג או למסגרת חינוך או לקייטנה, בוחרים משתתף, וצריכים למלא את זה, כמו מה קופת חולים של הילד או מה הכתובת שלו. ואז איפה אנחנו רואים את הדוח הזה, איפה אנחנו מפיקים אותו, כי אני רוצה לראות עכשיו פרסום של כמה תמונות, ואני רוצה להוציא את הדוח. רשימת משתתפים בחוגים. כן. אז לצורך העניין, בואו נעשה כאן את הכל. חודש 8. ויש לי כאן עמודה של אישור צילום. אוקיי. אז ברשימת משתתפים בחוגים, לפלח איך שאנחנו רוצים. אחד מהשדות זה אישור צילום, ובעצם מראה לך אם הוא סימן שהוא רוצה או לא רוצה.
רוב האנשים הולכים לפי הברירת מחדל, אבל זה כמובן ככה הם מילאו, אין לנו הרבה מה להרחיב לפי זה. היופי. זה לגבי הרשומים ותשלומים. יש לנו עוד משהו מעניין כאן? לא, בסדר גמור. נדבר על רשימת המתנה. רשימת המתנה זה דבר יחסית פשוט. אם אנחנו בחוג, אנחנו בוחרים, יש לנו כרגע 4 רשומים, אז אנחנו נגביל את זה, נרשמים, נגביל את זה כאילו המקום מלא, ובוחרים רשימת המתנה. למה לא מוצא לי את זה כאן? אפשר רשימת המתנה, כן? ולאחר מכן אני פשוט נכנס לדף הזה, רושם רכישה ותשלום, מסמן שקראתי, פרטי המשתתף, כאן דרך אגב אני מסמן שם מאשר פרסומים לנייד, למייל, מאשר כל מיני דברים, רגישויות, צילום ופרסום תמונת פנים. רגע, הוא לא נותן לי כאן את הצ'ופצ'יק. גרי שיהיה. המשך לרישום. החוג מלא, ביכולתך להירשם לרשימת המתנה. רשום אותי לרשימת המתנה. הרישום לרשימת המתנה יסתיים בהצלחה. במקרה כזה, אני יכול ללכת פה לממתינים. בממתינים יש לי כאן את מי שנרשם לרשימת המתנה, מה המזהה, השם שלו ותאריך הרישום. זה לא עושה שום דבר אותו. איפה רשום התאריך שהוא יצטרף לחוג? הוא לא נרשם לחוג, כתוב מתי הוא נרשם. להמתנה, סליחה, לא להתנסות, הבנתי. כן, התנסות עוד מעט נדבר על זה. טוב. אבל זה פשוט אומר, עכשיו רשימת המתנה לא עושה שום דבר אוטומטי. היא פשוט אומרת לכם מה יש, אחר כך אתם תחליטו כן, כן, לא, לא. אם כבר סיימתם את הטיפול בו, או כי הוא יתחרט, יש לנו כאן פח אשפה, מוחקים אותו. בואו נמחק. זהו, כרגע ביטלנו את ההמתנה הזאת. מעבר לזה, בסדר. לגבי התנסויות, אז כרגע, אני רק אוריד רגע את הפריט, לא משנה, נאשר את זה עם הפריט. נחזור אחורה. אני עכשיו רוצה להירשם לשיעור ניסיון. אז מתחיל הליך זיהוי, הוא דומה להליך זיהוי שאנחנו מכירים. שם, 058-6633-203. קוד, תכף אני אקבל, 3324. המשך. ואז הוא שואל אותי, את מי אני רוצה לרשום לרשימת המתנה. נגיד אני אבחר את דיאנה. הקבוצה מלאה, כי לא נשארו מקומות. אז בואו באמת נפתח את זה, כי זה באמת דבר שפספסנו. נרשמים. יש 70. ושמירה. שיעור ניסיון, עוד פעם. יש 467. מוכרת. למה הוא... שנייה, אני מעניין את זה. תפספס כאן משהו. נגיד מקסימום 5, למרות שזה לא אמור להיות רלוונטי. נרענן שוב נלך למפה הפעם, ויש לי כאן את רשימת המועדים. החוג הזה הוגדר לראשון ורביעי. רגע, לדעתי יש כאן מישהו שרוצה להצטרף.
ויש לי כאן לבחור את המועד. במידה וזה חוג להתנסות רגיל ללא עלות, אז אני לוחץ להירשם וזה רושם אותי. במקרה הזה אני הגדרתי כאן, שיש לי כאן פריט, שזה ההתנסות בעצם עולה 3 שקלים. יש לכם אפשרות לעשות התנסות בתשלום, וזה עושים, אם מישהו לא יודע, אז מוסיפים כאן בפריטים את הפריט התנסות, ואז בסוג יש לי חובה, לא חובה והתנסות, אז מגדירים התנסות. אם מוגדר פריט כזה, אז הרישום להתנסות מותנה בתשלום. בואו נעשה את זה, מעבר לתשלום. רק ברשותכם שנייה, אני אעביר את זה מסך, כי יש כאן פרטי אשראי, אני שם רגע. קיבלתי קבלה, הכל טוב ויפה. ולאחר מכן, אם אני אלך לכאן, אז יש לי כאן גם פה התנסויות, ויש לי דוח התנסויות של החוג הזה. מאוד דומה למה שראינו מקודם מבחינת הנרשמים, אבל יש לנו דוח התנסויות כללי, שהוא בעצם מאפשר לנו לבחור יותר. יש לנו כאן, נפתח את כל העמודות, כל מי שנרשם, אני עכשיו הייתי אמבפה, הטלפון, שם החוג, מספר החוג, קריית אתא, כאילו כל הסטטוס, סטטוס מערכת, שזה בעצם אומר מה הסטטוס שלי. או שיש לנו או לא נרשם בכלל, יש נרשם לחוג אבל לחוג אחר, לא לחוג שהוא נרשם להתנסות אליו, ויש לנו נרשם לפעילות עצמה. זה מתעדכן אוטומטית, ויש לכם כאן גם אפשרות להוסיף הערה לשימושכם, לחזור אליו ב-16, למשל. ויש לנו כאן הערה, ניתן להוסיף ודברים כאלה אחרים, ויש לי את הסטטוס הפנימי שלכם, נרשם, לא מעוניין וכפול. חשוב לציין, זה לא כך רלוונטי לשיחה הזאת, אבל ברגע שבן אדם נרשם להתנסות בחוג, דרך המערכת וכמו שצריך, הוא גם מופיע על המדריך בדיווחי נוכחות. בסדר? אפשר? כן, רק מי שואלת? יוליה. יוליה, כן. אני יודעת שהברירת מחדל זה התנסות אחת לפעילות, נכון? מה הכוונה ברירת מחדל? זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לאפשר, נגיד, פעמיים התנסות באותו חוג, המערכת מאפשרת פעם אחת. האמת, אני לא בטוח לגבי אם יש איזו מגבלה, את מדברת לבן אדם ספציפי, לחוג ספציפי. כן, זה מה שאני זוכרת שהקמנו בכלל את המערכת, אז אמרו לי שהמערכת מאפשרת התנסות אחת לבן אדם לכל פעילות. אני חושב שזה נכון, אבל אפשר לבדוק את זה. אוקיי, למה אני שואלת? כי אנחנו נפרסם את זה בתקנון, שיש אפשרות להתנסות אחת בכל חוג, אז אם יש יותר, אז אני צריכה לציין יותר, אבל אני כן רוצה להצמד לברירת מחדל. בוא נראה. הנה, הוא לא מאפשר לך לבחור אותו. אוקיי, אז זה פעם אחת. פעם אחת, כן. אוקיי, ועכשיו אם אותו משתתף ינסה, הוא פשוט זה לא יאפשר, נכון? כן, זה אפור, כמו שראינו קודם, כבר סגרתי את זה, אבל הוא לא ניתן לבחור את הילד הזה, ניתן לבחור ילד אחר במשפחה, אבל כן. כן, אבל על אותה תעודת זהות פעם אחת, בסדר, נכון. רציתי באמת לוודא את זה. עכשיו, הנרשמים להתנסות, כשפותחים את המנטור ובודקים נוכחות, אז צריך לוודא שצריך לפתוח את זה במקום אחר, זאת אומרת, זה לא יופיע לפי אותו יום, צריך לפתוח לבד נרשמים להתנסות. אני לא חושב שאת צודקת, אבל בוא נפתח את זה. אוקיי. רק נשים כאן מדריך.
אני לא יודע אם יש לי פה. לא, בואו נקים מדריך חדש. עבודה. זה משהו כזה. ועד 222, סיסמה 23456. רגע. אנחנו נקראים הדגמת מערכת הטריקס. שכחתי איך קראתי לעצמי. בסדר, דוג לטיפול בהדרכה, דוח חדש. עכשיו, מתי נרשמתי להתנסות? בוא נבדוק את זה. כן. נרשם לפנייה, תאריך פנייה, 14/7. לא, אבל זה מתי... 14/7 נרשמת, תאריך ניסיון 2/8 כתוב. נכון. טוב, את. תאריך הפעילות 2/8. עשית ל6. מה, 2/6 במקום 2/8. נכון. משתתפים, יש לי זה, רשומים להתנסויות. אז זה מופיע באותו מסך? באותו מסך של השיעור, אני עכשיו המדריך בעל השיעור, יש לי כאן את כולם, כתוב לי גם אם מישהו לא שילם, שידע להעיר לו. אוקיי, אז בדוח משתתפים ניתן לראות, בדוח משתתפים ניתן לראות באפליקציה. זה בדיווח נוכחות, אבל רק אם אני בוחר את התאריך הזה. וזה מה שרואים גם במסך בנייד? זה מה שאנחנו רואים כאן, ורואים אותו דבר באפליקציה. אוקיי, ואז בהמשך... יש לי כאן רשומים להתנסות, עם השמות, יש לו גם למדריך אפשרות בעצמו להוסיף מתנסה. אוקיי. בסדר? מעולה. זה לגבי התנסויות. עד עכשיו על רשימת המתנה התנסויות, יש שאלות כלשהן, או שנתקדם הלאה לדברים היותר קשוחים? טוב, אז אנחנו נתקדם. דבר ראשון, רק רציתי לציין בפניכם, כי יכול להיות שאתם לא מודעים לזה, את העניין של התקנון. אז במידה ואתם רושמים מישהו בקופה, אני ארשום את עצמי רגע, נרשום את קלולס. יש לי כאן נשלח מסמכים לחתימת לקוח. אם הבלקוח נמצא לידי, אני לוחץ על לצג לחתימה וחותם. אחרי שחתמתי, אני עושה הוספה לחשבון, יש לי כאן את הסטטוס של התפסים, התקבל. וככה אני יודע שבן אדם חתם. אותו דבר אני יכול גם לשלוח לו את זה
זה במידה ואנחנו באמת חשוב לנו שיחתום על המסמך, והוא מגיע אלינו פיזית, או מדבר איתנו טלפונית. אותו דבר ניתן גם לשלוח לו את זה, במקום להציג את זה אם הוא נמצא פיזית לידי, יש לי אפשרות לשלוח לו לטלפון או לאימייל. אני מסמן מה שאני רוצה, נגיד כאן, שלח ללקוח, ומקבלים הודעה כזאת, רק תראו רגע, קישור למילוי טפסים, עם הקישור מה שראינו קודם, ברגע שהוא ממלא את זה, אז הסטטוס פה הופך מסטטוס שנשלח לסטטוס שנתקבל. גלעד, שאלה לגבי זה? מה זה? שאלה לגבי זה? רומינה מדברת? כן. זה מחייב את הלקוח בכל זאת, או מחכים שהמסמך יהיה חתום, ואז מחייב את הלקוח? זה ההחלטה שלך, את יכולה להתקדם גם אם הוא לא חתם, אבל אם חשוב לך שהוא יחתום, ובלי זה את לא מוכנה להמשיך ברישום, אז את אל תמשיכי בלי שזה משתנה לך. אוקיי, תודה. רגע, יש לי שאלת המשך לגבי זה, זאת אביב. כן, אביב. אם אנחנו ממשיכים, איפה אחר כך אני אראה את זה אם הוא חתם? אם יש תשלום מיידי, אז זה מופיע בקבלה. נגיד יש מקדמה או דמי רישום או משהו כזה, כאילו אם הוא שילם בפועל ולא רק פתח הוראת קבע, אז זה הופיע על הקבלה. במידה והוא רק הזין אמצעי תשלום, כלומר הוראת קבע או רישום ללא תשלום, אם בחרת לעשות את זה, ואין קבלה, אז מופיע בתור מסמך נפרד. בואו נשלם רגע את זה. נגיד אנחנו משלמים על זה בהוראת קבע בנקאית, כי לא בא לי להתעסק עם אשראי עכשיו, אבל זה טכנית, זה אותו דבר. סתם נזין כאן פרטים. נפתח לי במסך השני הקבלה, ההזמנה, אבל פה בכרטיס לקוח, נלך פה לרשומים ותשלומים, נגיע לכרטיס לקוח. אני רשמתי את קלולס עכשיו. קישור כאן לא טוב, מה זה? סליחה. קישור לפה. מסמכים. תמיד המספר יותר גבוה, יותר חדש. אז יש לי כאן. זה הקובץ, בואו נפתח אותו. וזה מה שחתמתי עליו. בסדר? כן, מעולה, תודה. עכשיו בואו נדבר על מה שקורה, אם פתאום קורית מלחמה נגיד, ואתם צריכים לבטל בצורה מרוכזת חודש. סתם תסריט שלא סביר שיקרה. אז אם אנחנו הולכים כאן בתפריט תחת פעילויות, יש לנו חוגים פעולות. ויש לנו פה ביטול חודשי מרוכז לחוג. לצורך העניין אני בוחר את החוג שבחרתי, חוג לטיפול בהדרכה, תוך כדי אני גם אפתח את המסך תשלומים. סליחה גלעד, אתה יכול רגע ללכת שלב אחד אחורה? כן, לפה? כן, פעילויות ופריטים אתה פותח? תחת פעילויות ופריטים, יש לי תפריט משנה שנקרא חוגים פעולות, אוקיי. ובתוכו יש את הדברים שאנחנו נדבר עליהם כרגע, הדברים היותר כבדים. אני אפתח לי כאן במסך ליד את איך החוג כרגע נראה, כלומר, מי רשום למה. עכשיו, משום מה, נניח אני רוצה לבטל את חודש פברואר, כי מהסיבות שלי. ובהנחה וזה לא שולם, אם זה שולם, אז צריך להחזיר ללקוח כסף דרך הקופה. אבל אני בוחר לצורך העניין, לבטל את חודש פברואר, איזה שנה זה היה? לא שמתי לב אפילו. פברואר 27. אז אני בוחר מחודש פברואר 27, ועושה הצג עדכונים. הוא מציג לי כאן את כל מה שיש לנו, כל מי שרשום לחודש פברואר, מה הסכום שלו, אם יש הוראת קבע, ויש לי כאן צ'קבוקס, אם יש מישהו שמשום מה אני לא רוצה לבטל, אני לוחץ על בצע ביטול.
סטטוס הצלחה. אם אני אלך כאן למצב, לתמונת מצב, ואני אראה מה הולך כאן, אז חודש פברואר, כל מי שהיה רשום בחודש פברואר נמחק. והתהליך הזה ברור. חשוב לציין שהתהליך הזה עובד רק למי שלא שילם. מי ששילם צריך להיכנס לקופה, צריך להחזיר לו כסף באשראי או בדרך אחרת, איך שתמצאו לנכון, לפעמים זה עובד, לפעמים אשראי חוזר, כל מיני סיבות. עכשיו, כמו שיש לנו לבטל חודש בצורה מרוכזת, יש לנו להוסיף חודש בצורה מרוכזת. בדרך כלל זה קורה כשמוסיפים בחודש סוף שנה, או אם אני רוצה לבטל את הפעולה הזאת שעשיתי עכשיו. אז איך אני הולך? אני הולך להוספת חודשים מרוכזת לחוג, זה נמצא אחד מתחת לביטול, אני בוחר את החוג עצמו, עכשיו אני בוחר את הטווח חודשים שאני רוצה להוסיף, נגיד נעשה פברואר 27 עד פברואר 27, אני אעשה הצג עדכונים, משום מה הוא לא הוסיף לי עדכונים. אז בואו נבדוק שוב. נראה לי עשיתי חוג לא נכון, אני צריך חוג 29436. בסדר? זה לא מה שאמרת, אמרת 29436. את צודקת. תודה. חוג לטיפול בהדרכה, חוג לטיפול בהדרכה, כן. הצג עדכונים, והוא מציג לי כאן, זה כל מי שרשום, וכל מי שבעצם התווסף לחוג. אני יכול לסמן, נגיד את שני ילד, קלולס ובדיקה אני לא אוסיף, את השאר אני כן, ואני אוסף חודשים. כאן יש לי אפשרות לבחור אם אני מוסיף לפי מחירון לקוח, הוא בעצם בודק כמה הוא היה רשום בחודש הקודם, ובהתאם לזה הוא רושם, מתוך הנחה שיש כאלה שיש להם מחיר מיוחד, הנחות, דברים כאלה, או לפי מחיר המחירון, זה המחיר שמוגדר לחוג. במקרה הזה זה אותו דבר, אני יכול לפתוח כאן את העמודות גם, ולראות את שאר הפרטים, הוא רושם לי כאן איזה חודשים כל בן אדם רשום, ואני יכול להוסיף. אם יש במקרה איזה חודש, בוא רגע נוסיף ככה, הוספת חודשי פעילות, ונרענן את זה, והשלושה שסימנו יופיעו לנו כאן. קורה לא מעט שמוסיפים בסוף השנה, סיבות כאלה ואחרות, זה גם כן לשימושכם. במידה ואני בוחר, בוא נבחר משהו שלחלק מהאנשים מקביל, חוגים פעולות, הוספת חודשים ירוקים. עכשיו אנחנו נהיה חכמים ונעתיק, שלא נתבלבל. ואני בוחר נגיד מחודש פברואר 27 עד חודש דצמבר 27, נעשה עדכונים. עכשיו, מה שאדום זה מה שכבר הוא רשום, הוא לא הולך להוסיף, וכתוב לי מה הוא כן יתווסף, במידה ואני מסמן אותו. מגניב זה? מה זה? מדליק לראות את החודשים ככה. אז כן, אז ככה זה החודשים. שוב, בוחרים לפי לקוח או לפי מחיר מחירון, במקרה שלנו זה אותו דבר, ואני עושה הוספת חודשים. עכשיו אני ארענן את זה, וזהו. הבעיה בדוח הזה, דרך אגב, היא מציגה לי רק עד מתי שהחוג מוגדר, כלומר, חודשים אחרי יוני 27, במידה ומישהו רשום, לא יופיעו כאן, כי החוג מוגדר עד יוני 27. אבל אם נערוך אותו עד דצמבר, או עד מתי שהוספתי, אז יהיה לנו יותר, זה עד דצמבר 27 הוספתי. רגע, יש לי שאלה, אם החוג שלנו ממשיך, השאלה אם זה יהיה נכון יותר לפתוח את החוג מחדש בשביל השנה הנוכחית, או פשוט להוסיף חודשים, כאילו מה יותר נכון? תראי, אם את רוצה שהלקוח יבצע פעולה אקטיבית וירשם בזה, אז פשוט לפתוח חוג חדש ולשלוח לו שירשם. אבל אם את רוצה פשוט שהחוג הקיים פשוט ימשיך הלאה בשנה הזאת, לנו אין שום בעיה לעשות את זה. כאילו, זו החלטה יותר פנימית שלך. ואז בעצם אני הולכת ומשנה את החוג שיופיע בעצם, כמו שאמרת, עד דצמבר 27, כדי שאני אוכל לראות את זה נכון. ברשומות, ואז אני יכולה להוסיף את החוג, את החודשים. אם מדובר פשוט להמשיך שנה חדשה, שוב, זה גם
הוא רושם את האנשים בלי שאת שואלת אותם. זה קרה נגיד השנה לכמה מרכזים שעובדים אצלנו, שהם ביטלו להם את חודש פברואר, אבל רצו לפצות אותם והוסיפו כאילו לפצות. להוסיף חודש בסוף השנה. הבנתי. בעקבות זה פותח. עכשיו, היא תוכלה להוסיף טכנית גם 5 שנים קדימה, אין עם זה שום בעיה מבחינתנו, אבל צריך לוודא את זה מול הלקוחות כנראה. אוקיי, מעולה, תודה. זה לגבי זה. עכשיו בואו נעשה מצב שלקוח כבר שילם לנו חלק מהתקופה, ופתאום מגיעה לו הנחה. בעצם לא, בואו נעשה שינוי מחיר קודם. נניח אני בוחר עכשיו את החוג שלנו, ואני רוצה בחודשים מסוימים, נגיד מינואר 27 עד פברואר 27, לעדכן לכל מי שרשום בטווח של בין 100 שקלים ל-200 שקלים, לעדכן שהמחיר יהיה 180 שקלים. אז בעצם אני רואה כאן את כל מי שרשום לתקופה הזאת, כל חודש קיבל שורה, נגיד אופק טויטשר, חודש ינואר 27 במחיר 150, אני מעדכן לו ל-180, ואותו דבר חודש פברואר, וכל בן אדם אחר שרוצה, ואני יכול ככה בעצם לעדכן בצורה מרוכזת לכולם את המחירים, לכל משתתפי החוג. ושוב, זה עובד רק למי שעדיין לא שילם, יש גם הערה באדום, אבל זה מעדכן את המחירים של מי שלא שילם. מחירים שונו בהצלחה. אם אני אחזור למסך שלנו איפה שהוא פתוח, אז אני אמור לראות את ינואר-פברואר ב-180 שקלים. זה לגבי שינוי מחיר. ונדבר עכשיו רגע על החלת ההנחה. במידה ולקוח עוד לא שילם, או שילם את כל השנה, אז נותנים לו הנחה בקופה. פשוט מבטלים את הכל, מוכרים מחדש, אם יש פער, לגבות, לחייב, אז עושים את זה, לזכות. במידה והלקוח כבר שילם, נגיד, על חלק מהחודשים, אז מדובר בחצי חודשים ששולמו או לא שולמו, וזה דבר מאוד מורכב. אם ההנחה היא באחוזים, זה חצאי שקלים והכל, וזה תהליך מאוד מורכב, ובגלל זה יש לנו מנגנון של החלת הנחות. בשביל זה אני רגע רוצה לעשות מצב של כאילו לטיפול. חלק מהתקופה שולמה, נגיד אני שילמתי את 4 החודשים הראשונים, ואחר כך אני זכאי להנחה. אז רק נוציא רגע קבלה ששילמתי את זה. נלך למסך שלנו כאן, כל אלה אפשר לסגור. דבר ראשון, נרענן מה הסטטוס כאן, איך זה נראה כשמישהו משלם, במספר הקבלה כאן. ועכשיו אנחנו נלך לכרטיס לקוח, ונבצע לו החלת הנחה. רק לפני זה נדאג שיש לנו הנחה מוגדרת במערכת. הנחות קופה חדשה זה נקרא, אני מקים הנחה שנקראת, לא יודע, 8%. אני בוחר שזה מתאים לחוגים, סוג ההנחה הוא אחוזים, וערך ההנחה הוא 8%. אם אני רוצה נסיים סעיף להנהלת חשבונות, ואני הולך כאן על לקוח. מי שאני רוצה להכיל לו זה קלולס. ופה אני לוחץ על החלת הנחות לחוגים. למה הוא לא, משום מה זה לא עובד לי, אמור להופיע כאן זה. סליחה רגע. קלולס, כן, יש לנו כאן רישום. אין זיכויים, למה לא מופיע לי כאן?
טוב, יש לי כאן איזה תקלה, אז משום מה אני לא יכול להציג לכם את זה, אבל נשלים את זה בהדרכה אחרת, פשוט. פה אני בכלל מסגרות חינוך. אז לצערי אני אשלים את זה בהדרכה אחרת, אבל כרגע אני איך להציג לכם, אבל בגדול יש מסך שמראה מה החוגים, בוחרים הנחה, בוחרים טווח תקופה, וזה מבצע ומוציא קבלות. קיבלת אפשר שאלה? כן. בסוף שנה אנחנו עכשיו עורכים בדיקה שבאמת מכסת המפגשים שהבטחנו במהלך השנה התקיימו. ובמידה ולא, מסיבות כאלה ואחרות, אם לא עמדנו במינימום הנדרש, אנחנו צריכים להחזיר זיכוי. המערכת יודעת לחשב את הזיכוי היחסי בהתאם להנחה שהלקוח קיבל, כי יש כאלה שרשומים לכמה חוגים, ואז מתווה ההנחות חל עליהם. יכולה לתת לי רגע דוגמה, כי זה קצת מורכב. לדוגמה, יש לי משפחה עם 4 ילדים, כן. וכל ילד רשום לחוג אחר, אחד לכדורגל, אחד לכדורסל, הבת רשומה למחול ולאלקטרוניקה. אוקיי. אז מן הסתם חוג ראשון אין לו הנחה, חוג שני 5%, חוג שלישי 5%, חוג רביעי 10%. אוקיי. זה המתווה. ולשיעור, עכשיו אני צריכה להחזיר רק על חוג אחד מתוך 4, נגיד זיכוי של חודש. חודש שלם. כן, אבל הם לא לא, אבל אז את יכולה לבטל את החודש, אבל מה שכבר שולם, שולם, והמחיר לא יתעדכנו באופן אוטומטי אחרי שהוא שולם. אבל איך אני יודעת מה שולם לפי ההנחה? זאת אומרת, אם זה למשל היה החוג השלישי הכי זול, הוא יקבל 10%, אז אני לא אתן מחיר מלא, אני לא אחזיר מחיר מלא, אני צריכה להחזיר מחיר פחות הנחה. אני מבין, אבל זה דבר שהמערכת לא יודעת לבצע, לחשב, כאילו ברגע שמבטלים. כאילו בעצם את אומרת, יש חודש שאני מבטלת, ובהתאם לזה את רוצה שגם כל שאר המחירים של החוגים יתעדכנו. שהזיכוי לא שילמו לי מלא, אני לא אחזיר מחיר מלא. לא, תחזירי את מה ששילמו עבור החודש הזה, אבל זה ישפיע על המחירים של החוגים האחרים, כי שם מישהו קיבל הנחה על חוג שלישי, ובעצם זה חוג שני, אם את מבטלת את החוג הזה. אז זה דבר שהמערכת לא יודעת לעשות. אז איך עושים את זה? מה זה? שאלה, אין לשלוט ולהכניס סכום, נגיד אם אני עושה את החישוב ידנית, להגיד, סתם אני צריכה להחסיר 230, אז פשוט לכתוב את זה ידנית בקופה? בדיוק, אולי אפשר ידנית. שאת מבטלת, בוא נגיד עכשיו, אני פה בקופה, אני רוצה לבטל לי חוגים, במקרה שלנו, חוג לטיפול בהדרכה, נגיד אני מבטל את החודש הזה. עכשיו, על החוג הזה שילמתי 150 שקל, זה מה שרשום בקבלה. את רוצה לבטל אותו עם סכום אחר? נכון. אז אם זה סכום יותר קטן, אפשר לעשות ביטול חלקי. אבל פה אין שליטה לסכום, אני ניסיתי כמה פעמים וזה לא יוצא לי מדויק. נכון, כי זה הולך לפי החישוב. עכשיו, אם את רוצה לצורך העניין, את החודש הזה, להחזיר 70 שקל מתוך ה-150, אין סיכוי שנגיע לסכום הזה בדיוק. בדיוק, זה העניין. אז אני עושה ביטול, רגע, אני רואה כאן, זה חודש 8. אז אני עושה ביטול של 150. אוי, נו. במרכז שאני נמצא בו, אז יש כאן איזו דרישה לביטולים, וכל מיני, לא משנה. אני מוסיף את זה לעגלה, יש לי כאן מינוס 150, ומוכר את החוג מחדש ב-70 שקלים. ואז בעצם אני מבטל את כל החודש, ורושם את כל החודש מחדש במחיר שאמור להיות משולם, ומזכה את הלקוח בהפרש, כלומר 150 פחות 70, אני מזכה אותו ב-80 שקלים. אבל כאילו... סליחה. כן. כאילו זה עושה כפילות אבל של רישומים, לא? נכון. לא, כי אני מבטל את כל החודש, ואז אני בעצם מוכר אותו שוב במחיר זול יותר, ועל ההפרש, אז יש. עכשיו, החודש שביטלת לא יופיע לך בדוחות הכספיים, אבל לא יופיע לך ברשימת משתתפים או משהו בנוסף. אי אפשר פשוט לתת את הזיכוי בחלק היחסי? את יכולה גם ללחוץ כאן על זיכויים, ובזיכוי את בוחרת פעילות. אני מאוד לא ממליץ לעשות את זה, כי כשאת עושה זיכוי, וכאן את בוחרת את זה לסכום שאת רוצה,
בוחרת איזה סעיף שאת רוצה, איזה טקסט שאת רוצה, אבל זו פעולה שהיא רק מוציאה ללקוח קבלה עם הטקסט הזה, היא רוצה, כאילו, סליחה, תום, שנייה, אני חוזר, מתפנה. הפעילות הזאת היא יוצאת קבלה על זיכוי, היא לא מבטלת את הרישום לפעילות. אולי לא רוצה לבטל את הרישום, זה את לא רוצה, אבל בסופו של דבר, בדוח הכנסות לפעילות, לחוג הזה, כן. אצלנו במערכת, יופיע שהם שילמו מלא. זיכוי זה פעולה נפרדת מהצד, אפשר להזין שם טקסט, ואפשר להזין שם אינדקס, אבל זה לא נכלל בכל הסיכומי הכנסות של החוג. בדוח רשמים ותשלומים, הלקוח יישאר כאילו הוא שילם מחיר מלא. ואיפה לראות את הזיכוי? הזיכוי מופיע גם בכרטיס לקוח, גם בדוח תנועות, גם בדוח ביטולים וזיכויים זה הופיע לך. אבל זה יתקזז באיזושהי צורה. זה יתקזז מבחינה חשבונאית, מבחינת היחס בינך לבין הלקוח, אבל אם תיכנסי אחר כך בסוף שנה לדוח הכנסות של החוג הזה, את לא תראי את הזיכוי שם, זה יראה כאילו הוא שילם מחיר מלא. אם הוא יפנה עוד פעם למרכז, אז את לא, אולי לא תשימי לב שכבר זיקית אותו חלק מהזמן, כי תראי שהוא... ונגיד איפה אני כן יכולה לבדוק אם זיקיתי אותו? איפה אני כן יכולה לראות? את יכולה, אם זיקית לקוח, נגיד עכשיו אני עושה זיכוי של 70 שקלים, כן. עכשיו אני זיקיתי אותו, יצא לי קבלה, הכל טוב ויפה, אני חוזר לקופה, בחר לקוח אחרון, אז גם זה מופיע לי פה בדוח משפחה, תחת זיכויים, מופיע בתור פריט נוסף על מינוס 70 שקלים. אוקיי. אבל לצורך העניין, אני בא עכשיו לעשות ביטול, הוא מופיע לי כאן עדיין ב-150 שקלים. אז זה מאוד מטעה. אני הייתי ממליץ לבטל את זה לגמרי ולמכור בחלק שרוצים לחייב. בסדר? בסדר, נראה לי שצריך את אנשי הגבייה שלנו בשביל זה, להתייעץ איתם. בסדר גמור. תום, כן, מה השאלה? אתה על מיוט. שרית רוצה לשאול, סליחה. פתח אותנו. אני לא מחליט את המדבר או לא, זה לא שליטה שלי. עכשיו נראה לי? תום או שרית? אני לא שומע. אפשר גם אולי לנסות להקליד את השאלה. טוב, בינתיים יש מישהו עוד איזה שאלה או הערה או תהייה? מעבר בין חוגים באמצע? אז מעבר בין חוגים. אז ככה, יש פתרון אחד שהוא מאוד קל, אבל יש עליו שני סייגים מאוד משמעותיים, אבל בגדול, הפתרון הכי טוב, אני מבטל את החוג ומוכר לחוג השני. אם עדיין לא, זה גם דואג שיהיה לנו תיעוד, גם כלפי הלקוח, למה זה מי רשם אותי, וזה גם מבחינה חשבונית יותר נכון. עכשיו, יש אפשרות, אחרי שרשמתי לקוח לחוג, איפה יש לי כאן כרטיס לקוח שרשום? אחרי שרשמתי לקוח לחוג, יש לי כאן אפשרות העבר לחוג. בטבלת חוגים, זה בעצם מעביר את הרישום לחוג לחוג אחר. עכשיו, חשוב לשים לב, במידה והחוג אחר הוא במחיר אחר, נגיד אני רשום כרגע לחוג ב-150 שקלים, אני אעביר אותו לחוג שעולה 200 שקלים, הוא יהיה רשום לחוג ב-150 שקלים. זה בעיה אחת שכדאי להיות מודעים אליה. ואז צריך לעדכן את הסכום. נכון, אבל בגלל זה עדיף פשוט לעשות ביטול בקופה ומחירה מחדש. אם החוג כבר שולם, אז מזכים או גובים מהלקוח את הכסף. זאת אומרת, זה יעיל במקרה שזה עבר קבוצה או משהו באותו מחיר. כן, עכשיו, בעיה שנייה,
לכל חוג יש סעיף תקציבי, לפחות לחלק מהחוגים, לא כולם על אותו סעיף תקציבי. ברגע שאנחנו מעבירים חוג ממקום למקום דרך המנגנון הזה, אז התנועה מתעדכנת. עכשיו, אם זו תנועה שכבר משכתם, אז יהיה בעיה עם הנהלת חשבונות. לכן מאוד מומלץ לעשות את זה רק בתוך אותו סעיף תקציבי, אם אתם עושים את זה מכאן. גלעד, מבחינת הבנת לחוג לחוג, אין איזה מעקב שנגיד אם ילד התחיל 3 חודשים מחוג ופתאום הוא רצה לעבור לעוד חוג, ואז זה מעביד את כל השנה, אז אין לי כאילו רישום שהוא היה בחוג אחר, ואין סיכוי שנזכור את זה מן הסתם. אין אפשרות כאילו שרק מהחודש שאנחנו מעבירים, כאילו זה יופיע, לא מתחילת השנה? לא, אז כשאנחנו מעבירים, את רואה כאן, יש לנו כאן בלוק של הרבה חודשים. הבלוק הזה הוא מבוסס על שם החוג, כאילו מספר החוג, מספר המשתתף ומספר הקבלה. כלומר, אם לקחתי חוג שלא שולם, אז לכולם יש אותו מספר קבלה, זה בעצם 0. אבל אם אני אקח חודש שכן שולם, הוא יופיע לי רק החודש הזה. לצורך העניין, אני אבחר כאן. אין רישום אחורה איפה הילד היה בחוג לפני 3 חודשים? לא, זה עושה שינוי בלי תיעוד, בלי להוציא ממסמך, ובגלל זה לא דבר שהוא מומלץ. לא, אבל הילדים אצלנו עוברים מחוג לחוג בתוך המערכת עצמו. אז תעבירי אותם דרך הקופה אם חשוב לך התיעוד. בלי קשר אני ממליץ לעשות את זה דרך הקופה. תגיד, עוברים, מה הם עוברים אצלכם? עכשיו, כמו שקשור להעביר חוג... אבל אתה יכול לראות באיזה חודש שהעברת. מה זה? אפשר לראות באיזה חודש שהעברת. נגיד עד חודש כזה הוא היה רשום בחוג X, ומחודש הזה שהעברת. לא רואים. אבל את לא יודעת מה הוא היה רשום לפני שזה. את רואה כרגע לאיזה חוג הוא רשום. אם אני לצורך העניין את זה אני אעביר עכשיו לחוג אחר. אתה יכול להראות לנו כרטיס לקוח כדי שנראה? כן, הנה, עכשיו עברתי את הבלוק הזה של בין 8 ל-11, כי על אותה קבלה לחוג אחר. אני ארענן את זה. אני רואה כאן חוג הדגמת מערכת, מה שהיה בדיוק אותו דבר, רק שינה לי כאן את שם החוג. עכשיו, אין לי מושג מה זה היה קודם, אין לי שום תיעוד לזה, לא יצא שום מסמך, פשוט הרישום שונה. במידה וזה חוג עם אינדקס אחר, אז גם האינדקס השתנה. תשימו לכם כוכבית שם על המפתחים שלכם, שיהיה איזשהו תיעוד? לא, פשוט התשובה היא לעשות את זה דרך הקופה. אם אני רוצה דרך הקופה... לא תמיד צריך, לפעמים זה חוג שעוד לא שולם. אם זה לא שולם, אז זה לא משנה. לפעמים זה גם יכול להיות רק מקבוצה לקבוצה, וזה אותו ילד, הוא יתקדם יותר בחוג ג'ודו, ואני צריכה להעביר אותו לקבוצה יותר מתקדמת, וזה אותו מחיר. אז אני לא צריכה דרך הקופה. לא שולם, את בוחרת את הכל, כאילו בהנחה שאין לך את הדברים האלה, מבטלת את הכל, 2 לחיצות, רושמת אותו לחוג החדש, באיזה מחיר שאת רוצה. מעדכנת גם אמצעי תשלום על הדרך אם זה השתנה. וזהו, זה עבודה של 10 שניות. ופה זה יתועד? בקופה זה יתועד? כל מה שאת עושה בקופה יוצא לך מסמך או קבלה או חשבונית או הזמנה, בהתאם לסוג הפעולה שמתקיימת, ויש לך על הכל תיעודים, את יכולה לשתף את הלקוח עם זה, הנה הוכחה שזה קרה. אז יופי, אז מהקופה זה מתועד. כן. אבל מה שכן מעניין, יש לנו כאן דברים אחרים, נגיד קורה שההורה רושם בטעות את עצמו במקום את הילד, אז יש לי כאן לעשות העברה של לבן משפחה. ויש לי כאן אפשרות גם לעדכן כרטיס אשראי, ולשנות ימי נוכחות, זה במידה ויש לכם חוג עם בחירת ימים. נגיד בחרתי את שני ושלישי, ואני רוצה להחליף לשלישי וחמישי, אז אני יכול מכאן לעשות בצורה מרוכזת, מבלי להתעסק עם הקופה. זה לגבי העניין הזה, אבל בגדול השינויים עצמם, מאוד מומלץ לעשות אותם דרך הקופה, גם בשביל התיעוד, גם בשביל הנכונות החשבונאית. כן. יש עוד משהו שאפשר לרשום למטה בהערות, אם חשוב התיעוד, אנחנו די משתמשות בזה, בכרטיס לקוח, או בכלל בדשבורד אם אתה נכנס, ואז למטה יש... כן, אבל זה הערות רק אצלכם, הלקוח לא מודע להערות האלה. כן, ברור, זה בשבילנו. הלקוח לא תמיד זוכר שעשית משהו כזה או אחר,
כן, אז כלומר בקופה הוא גם יכול לראות את זה. באזור האישי, הוא רואה שם את כל המסמכים, מאוד נוח. שוב, יש גם משמעויות אחרות, מי שכאן שמשתמש בדוח שכר למדריך, זה משפיע על השכר של המדריך אם העברתי מחוג ממדריך א' לחוג ממדריך ב', וזה יכול לשנות לו את זה רטרואקטיבי. אם אנחנו עושים על תקופה שכבר שולמה בעבר. לכן מאוד מומלץ שכל הפעילות שיהיו בהתאם לזה. עכשיו, אם אני משנה מחליף בבני משפחה, זה לא קריטי. זה אותו סכום, אותו פעילות. עכשיו, לגבי השאלה של שרית, ולעמוד על החודש הבא, ושם להוריד את הסכום. כן, אפשר לקזז, אם רוצים לקזז מחודש הבא. כן, זו לא שאלה, זה בעצם רק ליוליה. היי יוליה, נעים מאוד. נעים מאוד. שאפשר גם לפעמים להימנע מזיכויים, את יודעת, מהקטע הזה בכלל של זיכויים, זה פשוט להיכנס גם לכרטיס לקוח, אוקיי? ולעמוד בחודש שלאחריו, סתם דוגמה עם המחיר של החוג החודשי הוא 300 שקל, ואת אמורה לזכות אותה במחצית, אז את רושמת בחודש לאחריו שהיא תחויב 150 ש"ח. במקום. ואז בעצם את לא מזכה אותה, לא... כן. והיא תשלם בחודש לאחריו 150. כן. זיקית אותה. כן, כן, כאילו מתקזזים. כן, בדיוק. אני עובדת ככה הרבה. אצלנו, אני אגיד לך, פשוט אנחנו עושים את כל הפעילות הזאת, את החישובים האלה בסוף שנה בגלל שאנחנו חיים באזור בים המלח, ויש פה מלא שיטפונות, וזה מבטא לנו חוגים, והמלחמה, וכל מיני אירועי קיצון כאלה שמבטלים לנו, אז במקום כל היום ולכל חודש להתעסק בזיכוי כזה או אחר, ולזכות החודש הזה, ואחרי זה נורא קשה לעקוב אחרי זה. אז אנחנו מרכזים את זה בסוף שנה, אז אין לנו ברירה אלא להחזיר כסף. הבנתי, לא, אוקיי. זה מכיל את ההנחה אחורה. אז נראה לי שאנחנו נשב עם אנשי הקופה, ומקסימום נעשה לנו את הפרטנים מול הטריקס. בסדר, אנחנו מגיעים לדבר האחרון שרציתי לדבר עליו, שזה טיפול בחובות ולוח בקרה בעצם. יש לנו לוח בקרת חוגים, אני פשוט בוחר כאן חודש ושנה, אני יכול גם לבחור כאן טווח תאריכים, אם זה רלוונטי, ולבחור כמה חודשים במקביל, אבל לצורך העניין חודש 8-26, הוא מציג לי סך הכל הכנסות, זה הסכום שאנשים נרשמו לחוגים בו, כמה תקבולים, כלומר כמה גביתי 150, ויתרה לגבייה זה 600 שקלים. ככה אני יכול לקבל תמונת מצב על מה קורה, ופה למטה יש לי ברמת החוג. יש לי כאן את החוג הזה 150 שקל, שנגבה 150 שקל, ויתרה לגבייה 0, וחיצה על מספר כאן, ביתרה לגבייה, גם מעביר אותי לדוח רשומים ותשלומים. זה בעצם נותן לי תמונת מצב ברמה חודשית או רמה תקופתית לגבי מה מצב הגבייה שלי. ומקום נוסף זה דוח גיול חייבים. הוא כרגע לא יופיע כי חוג בחוב זה חוג רק שהמועד שלו כבר הגיע, אבל נניח אני אלך קדימה, נגיד אנחנו ב1 לדצמבר 26, אז אני אראה כאן את החודשים לפני זה שלא שולמו בתור חובות. יש לי גם דברים אחרים שלא שולמו, מראה לכל מקרה של חוב. במידה והיה ניסיון חיוב בהוראת קבע באשראי, שחזר בגלל סירוב או חסימה או כל סיבה אחרת, אז יש לי כאן סיבת כישלון העסקה, זה רק אם בוצע חיוב מחזורי באשראי. אז יופיע לכם את זה כאן, אבל במקרה הזה לא. אני מניח שאם תיכנסו כל אחד במרכז שלו, תמצאו כאן כמה מקרים כאלה, ואם לא, אז כל הכבוד לכם על הטיפול בחובות. וזהו, זה הנושאים שרציתי לדבר עליהם. יש נושאים אחרים שלדעתכם גם רלוונטיים, או ש... למשל, אם אני רוצה לתעד התכתבויות במיילים, יש לי אפשרות להכניס את זה לתוך הכרטיס לקוח, לצרף מייל? כן, בכרטיס לקוח, נגיע רגע לכרטיס לקוח, יש לנו, דרך אגב, יש לכם פה בכרטיס לקוח מלא טבלאות, חלקכם לא רלוונטיות אליכם, נגיד, מישהו לא חברה בע"מ, אז קבלה לחשבונית מס, או חשבונית מס, לא רלוונטית לכם. אז אתם יכולים לבקש מנציג תמיכה שלנו, מה אתם רוצים להוריד, כדי שלא יהיה לכם כאן בלגן.
עכשיו, לגבי השאלה שלך, יש לנו דבר שנקרא פניות. איפה הפניות כאן? פניות באתר. לא, זה פניות שהגיעו מלקוחות באתר, אבל אפשר להיכנס מכאן. פניות שהתקבלו. לא, אני לא יכול להוסיף. רק אם הלקוח פנה דרך האתר, אז אני יכול... אין צירוף של מייל. לא, בעצם לא, אני יכול להוסיף. כאן לצורך העניין. אני אשמח. אני היום ב-14/7, בשעה הזאת נגיד, 12, מקור, אני יזמתי, ורושם כאן, התכתבתי עם הלקוח. זה מייל שאתה מוסיף, ואני לא יכולה לגרור נגיד מהמייל ולהכניס. יכולה לעשות העתק הדבק. לא, אבל זה לא לגרור. זה לא לגרור, אוקיי. עכשיו, אחרי זה יש לי כאן את הניהול פנייה. בניהול פנייה אני בעצם מקשר לי כאן לחבר קהילה, נגיד גלעד. אוקיי, ניהול פנייה, אפשר לקשר לחבר פעילה. כן, ואז גורם מטפל, זה מהעובדים, נגיד, נשים את חגי, הוא מתכנת שלנו, סטטוס, אני מעדכן כאן להתקבל, זה מה שרשמתי קודם נכנס להערות, אבל תוכן הפנייה, לא יודע, ואני עושה שמירה, וזהו, פה יש לי כפתורים בשביל ליצור קשר עם הלקוח, לשלוח לו וואטסאפים ומיילים וכל זה קיצורי דרך. זה מעין CRM קטן, את מי אני רשמתי? על גלעד אתריקס, 690-499, בואו נראה. פה כרטיס לקוח. לא, 690-499. אבל יש לי כאן, זה הפנייה שיש לנו, אבל זה רק לצפות, כאילו, את הפרטים. בשביל לערוך את זה צריך להיכנס לפה, לניהול פניות עצמו, למסך הראשי. זה רק מציג לנו בבריף מה הולך שם. אוקיי. בסדר? תודה רבה. בשמחה. עוד מישהו רוצה להתעניין, לשאול? צריך לחפור במערכת, כל פעם להכיר בעוד נושא. אז יש הרבה לחפור. אני הרבה פעמים אומר ללקוחות שזה מאוד דומה לשימוש שלהם באקסל. יש המון אפשרויות, חלקם, רובם הם לא מכירים, חלק גדול ממה שהם לא מכירים גם לא אמור לעניין אותם, אבל יש הרבה דברים שכן יכולים לעניין ולסייע בעבודה. בסדר? תודה רבה, גלעד. בשמחה, ושיהיה לנו ביי לכולם, קיץ מהנה. אפשר לחלוק ידע בין המשתמשים. תודה רבה. ביי.